בימים אלו מסתיימת לה שנת הלימודים במוסדות להשכלה גבוהה, אבל הסטודנטים לא יזכו לחופש לפני שיצליחו לעבור את תקופת המבחנים המלחיצה. מיכאל יפה, מטפל ברפואה טבעית ממטולה, כתב מדריך בו ומסביר איך לעבור תקופה זאת בשלום. תוך זמן קצר הפך מדריכו של יפה ללהיט. שי גרלר, כתבנו וסטודנט בשעות הפנאי, הלך להבין איך עובדת השיטה הזאת. הנה. פשוט חודש שלם שאתה קם בבוקר, לומד כמו מטורף עד הערב, לא אוכל, לא ישן, לא עובד. ומקבל טוב. לא רק ירדן מרגישה מתוסכלת. תקופת המבחנים כבר כאן ואליה מתלוות התופעות השכיחות. לחץ, חרדות ומחסור בשעות שינה. אין מה לעשות, זה מה שעושים, לומדים. הלכנו להיות סטודנטים, אז נעבוד קשה. בסוף זה ישתלם, אני מקווה. אני אמרתי, זה לא חייב להיות כך. מיכאל יפה, מטפל ברפואה טבעית ממטולה, חושב שתקופת המבחנים יכולה להיראות אחרת לחלוטין. בשנה האחרונה הוא גייס את כל הידע שלו וכתב את המדריך המעשי לתקופת המבחנים. המטרה להוריד את רמת הלחץ ולהעלות את רמת הציונים. עכשיו נבטיח שאנשים שישנו 8 שעות ויקדישו זמן למה שאני קורא לו להתחדשות, כמו ללכת לנחל או לשבת כמה דקות ביום במרפסת ולחשוב בבוקר, ולא ישר להיכנס לעשייה ולאטרף, אפילו אם נגיד במקום 10 שעות ביום או 12 שעות ביום ישבו ללמוד אפילו נגיד 5 שעות, החמש שעות האלה יהיו שווים פי כמה וכמה וכמה יותר מה10 שעות שנמצאים בתוך סטרס ומתח ולחץ ובלגן. לפעמים פשוט צריך רגע להירגע, כי הגוף בסטרס, הוא לא ישן, הוא לא אוכל טוב, אז זה נראה לי מאוד הגיוני. אכילה נכונה, טיפול בשמנים, צמחי מרפא ואפילו מתיחות הן כנראה לא חלק מהסיליבוס הסמסטריאלי. אבל, האם באמת השיטות הללו יניבו את התוצאות הרצויות? הבעיה אצלנו שאנחנו לוקחים משהו שאכן אולי יש בו משהו והופכים אותו לאיזשהם מערכת של כללים. ואז אומרים לך, אתה חייב לישון 8 שעות בלילה. אתה צריך בשבת או ביום אחר לפנות לך יום בלי לעשות כלום. אתה צריך ללכת לטבול איפשהו. הדברים האלה, יש אנשים שזה נפלא בשבילם. אולי בשביל כולנו זה יכול לסייע. אז זה לא יכול להחליף עבודה. לימודים זה העבודה הכי חשובה של הסטודנטים עכשיו. אוקיי, הוא רוצה שתראי לו איך את הסגרה. לפחות ברמה המקומית, המדריך של יפה הוא כבר להיט. האמת, זה לא צריך להפתיע אף אחד. במדינה שבה כמעט 50% מהאוכלוסייה הם אקדמיים, למדריך יש המון ביקוש. זה דברים שאנשים כולם יודעים אותו לפני כמה זמן. איך לטפל בעצמך? והיום יש איזשהו, גם כולם עדיין יודעים אותו. רק צריך להיזכר בזה ולעשות איזשהו סוויץ' בראש. כן, אז לסטודנטים מביניכם, תוכלו למצוא אותו, את המדריך של מיכאל יפה בעמוד הפייסבוק שלנו, חדר החדשות צפון והעמקים. ובאותו עניין, לטובת הסטודנטים ביקשנו מג'יזל אנטלר, פסיכולוגית חינוכית ומרצה במכללת תל חי, לדבר איתנו ולתת לנו כמה עצות. שלום ג'יזל. שלום לך. אז תעת, בואי נדבר קצת על החרדה לקראת המבחן. יש כאלה שמקבלים בלאק-אוט ושוכחים הכל, איך מתמודדים עם זה? אוקיי, אז יש כל הנושא של התארגנות לפני המבחנים, ששוב זה משהו מאוד אינדיבידואלי. כל בן אדם הוא מוצא את הדרך שלו ללמוד וגם להירגע. לכן אני מאוד ממליצה שהסטודנט יתחיל ללמוד הרבה לפני המבחן, יפנים לאט לאט את החומר, ידע את החומר לאט לאט ולא להשאיר את זה לרגע האחרון. כי ברגע שלסטודנט יש את התחושה שהוא יודע שיש לו שליטה בחומר, זה מפחית את החרדה. את אומרת ביטחון זה חלק חשוב מהנושא. ללא ספק. ברגע שיש באמת ביטחון בחומר, זה מאוד מפחית את החרדה. זה מאוד מרגיע. מה את אומרת על פתרון תרופתי? תראי, אני קודם כל חושבת שיש עוד דרכים להתמודד עם כל הנושא של החרדה. מאוד חשוב למשל, וזה גם אני ממליצה, ללמוד בקבוצות. ברגע שסטודנטים לומדים ביחד, אחד תומך בשני, אחד תורם, משהו שיודע. אווירה יותר כלילה. ברור, וזה גם משהו שכולנו באותה סירה, ואנחנו בעצם רואים באיזה רמה אנחנו נמצאים, זה מאוד יכול לעודד. אבל שוב, לא כל בן אדם בנוי ללמוד ככה. אני יודעת שאני לא הייתי ככה. אני חייבת ללמוד לבד. בדיוק, יש כאלו שמעדיפים ללמוד לבד. אבל תראי, אפשר להשתמש בכל מיני דברים. למשל, יש שיטה שנקרא CBT, שזה Cognitive Behavior Therapy, שבן אדם יכול לשנות, למשל, תפיסה. נורא חשוב לבוא בצורה אופטימית למבחן, לחשוב שהוא יצליח, ולראות גם שיש אופציות אחרות. נגיד, אם אני לא יצליח,
מה קרה? לא יקרה שום אסון. מועד ב'. יש מועד ב', גם אם לא יצליח במועד ב', אפשר לעשות את הקורס שוב עוד פעם. זאת אומרת שיש הרבה דרכים להתמודד. בקרת נזקים, מה שנקרא. בדיוק, אבל גם אפשר לעשות מדיטציה, שאנחנו יודעים שיש מחקרים, שמדיטציה באמת משפיעה על המוח, על המערכת עצבים. לכן אפשר גם לעשות הרפאיה, דמיון מודרך, להשתמש בכל מיני דרכים. ואם זה לא עוזר, יש גם את הרסקיו, יש גם פריחי בה, ובאמת אם זה בן אדם שיש לו בעיות ממש של חרדה, אפשר באמת להתייעץ עם רופא וללכת לכיוון יותר התרופתי. בואי נדבר קצת על המבחן עצמו. הגעתי למבחן ויש לי בלאקאוט, מה אני עושה? שוב, זה משהו שאת לא יכולה לשלוט בזה, אבל אם אתה לפני המבחן עושה את הדברים האלה, איזושהי הרפאיה, איזושהי נשימות, מדיטציה, מחשבות חיוביות, מרגיע את עצמך, רוב הסיכויים שלא תגיע למצב כזה. לאכול לפני, לאכול תוך כדי, אומרים שוקולד, מעלה את רמת הריכוז, מוריד אותה תכף, מה את ממליצה? תראי, אני קודם כל חושבת שבן אדם יכול להביא למבחן משהו שמהגיע אותו. אם שוקולד זה משהו שמהגיע אותו, בהחלט להביא את השוקולד, או לא משנה מה. כי זה משהו שבאמת נותן כוח, יש משהו שיש פה בצד שנותן לי תמיכה. בדיוק, אבל זה משהו באמת שיש איזשהו משמעות רגשי, לכן מומלץ להביא מה שבאמת מהגיע לבן אדם למבחן. מגיעים אלייך אגב סטודנטים ומתלוננים? תראי, יש הרבה סטודנטים ששואלים איזה שאלות את הולכת לשאול במבחן, ומבקשים טיפים, אבל אני מניחה שברגע שהם מגיעים לשיעורים, והם משתתפים, והם לומדים, אין שום סיבה שלא יצליח. את נראית לי גם מרצה לא מאיימת ומעניינת. אכן. ג'יזל אנטלר, אנחנו מודים לך ומאחלים לכל הסטודנטים שלנו בהצלחה. בדיוק. תודה רבה.